تمام، شيء بقى بخمسة. טוב, עליכם יש ירי מלמטה. כן, אני הלכתי שמאלה. חזרה לכיוון מאיפה שבאנו. אמיר נכנס. יופי, עידן, יופי, או שאמיר, לא יודע. אמיר. אמיר, אתה תצא ימינה אם אתה, או שמאלה. הלכת שמאלה? כן, כן, שמאלה. תמשיך שמאלה, בוא תחזור ליער הגדול, מאיפה שבאנו, נחכה לדימה פה. יער הגדול, הכיוון יציאה ל-200. אני מתקרב, תסתכלו. דימה בינתיים לא רואה אותך. עידן, אתה חי? כן, לא יודע מה זה יער גדול. מאיפה שבאנו, כיוון 200, הפוך מהשדה, מאיפה שבאנו. לא יודע, היה יורים בי. תצא משם. אני פה ביער, אתם לא ביער הזה. הנה יש ירי מ... איפה? מטוס, מטוס חלף אותי. אויב כנראה? כן. יש גם למטה. תחזור למטה. עידן, תחזור למטה. ימין, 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 ימין. אמיר, מטוס בגובה. לא רואה. כן. הוא בגובה, בגובה, עושה פנייה. חלף אותך, אמיר. אתה פנייה ימנית, תחזור ימינה, הוא בצד ימין שלך. אוקיי, מת. שעה שלוש. יש פה זוג, זוג אויב. מי יש לי רקטות? דימה, אמיר, אמיר, אמיר. אני באתי, אני עוד מעט... צד שמאל שלך, אמיר, זוג. מה זה מימין אליי? זהו, אז תפתח עיניים, אני לא יכול לדבר כבר. אני... יש שתיים ויש גם ירי מילים. טוב, אני בא לשדה, מתפטר מרקט. עידן, דבר. לא יודע, יצאתי מכם, אני רואה אתכם שם נלחמים על היריון. אתה ימנית? אחד צולל, אני הולך אחריו, פנייה שמאלית. אוקיי, אתה נקי. יש לך מטוס בצד ימין גבוה. אמיר, דבר לאן אתה הולך. אני פנייה שמאלית, יש מעשן, אני... הוא רודף אחרי ה... המעשן הוא פרנדלי, אני רודף אחרי הזה ש... אני מעשן ואחריי מי. פגעתי בו, הוא מעשן גם. אוקיי, המעשן הלבן זה אויב. תצאו ל... אוי, מי ירד? עכשיו נורים. אני נפלתי. אפשר לנסות לעזור לי? יש מישהו על הענף שלי. אני פגוע גם. אני איפה שעכשיו התרסק, ממש התרסק עכשיו. אני בדיוק שם. נגמר לי הדלק. אמיר. לא, לא, תחליף, תחליף. אחרי החלפה. אני מת. איך הוא עושה את זה? איך הוא עושה את זה? איך הוא מתמרן ככה? אני מת. חלפתי מהשן. פרנדלי. אני בלי דלק. טוב, יש 2 ב-6 אצל מישהו, תבדקו 6. שלי. אצלי גם. יורים עליי, אין לי מנוע. אני סתם מפציץ להם את הבסיס פה. אין לי הגעים. אבל שרדת? לא, שרדתי נחיתה ואז לקחתי מטוס חדש.